מי זה? מי זה אנה? ג'מאל עבד אל נאסר? סבח אל-חיר. סבח אל-נור. מה אתה אומר? דבר איתו. דוד. דוד. תזיז אותו, לא שומע. סבח אל-חיר, בוקר טוב. מה ככה? שבוע. לא יכול להחליט את הלבוב. איך? איך אני יכול להחליט? שבוע ג'מאל. איך נפלת? לא נפלתי, כמעט. כמעט אז נפלתי. כמעט, אז נרים אותו. נרים אותו. תגיד לו. מה הוא רוצה? הוא משחק בזה קלפים, אתה רואה? הוא עושים ככה. הרי חליט. נו, אלוהים ישמור אותך. גם אותך. איך אתה לא יכול להחזיק? מה, יש לך חולשה בידיים, ברגליים? זהו, כתפיים. אז נשים את המכשיר. אני ומלווין ביחד, להרים אותו מפה, לקחת אותו לשירותים, חזרה, לפה ובקושי, ומפחדים עוד שהוא ייפול. שאל אותו, והוא זה. נרים לך. איך תהיה ווינה פה לבד? היא תסביר. לא יכולה להיות לבד. לא יכולה כבר להיות איתו לבד. אה, אני מסביר לו. תסביר לו אתה, דבר איתו. לא יכולה. אני אומר לו, אתה צריך גבר. לא? חובה. גם גבר לבד לא. אני ואשתי. הנה, רק מי שעוזר יודע. תעזור, תרים, אתה מטומטם. אתה היית שומע בבוקר. לא יכול. אני אומר לו בוא נשריד. איזה חסר סבלנות וצעקות בבוקר. דבר איתו, דבר רגע איתו. מה, הוא לא עונה לי. בוא תעמוד פה, דבר איתו. תגיד לו, מה, אני באתי ככה, דבר איתי. דוד. נו, באת, קראת לי בשביל שאתה תראה. תסביר לו מה היה בבוקר, אבא. הוא רוצה נו, תסביר. אני ארביץ לך. מה תרביץ לי? מה זה יעזור לך? הרבצת. מה כן. יעזור? אני לא מתחכם. תעזור לי, אני אעזור לך. מה כואב לך? נו, הנה, וקניתי לך פול. אמרת את הרעיון, נכון? כן, נו, אז יאללה, בוא תאכל. אתה רוצה אני אקרא לשרית? לא, לא צריך שרית. נו, אז מה? אז שמור אותה ושמור אותך, אז תדבר. נו, איפה נפלת? תשאל אותו, איפה נפלת? מה, נכנסת לבד? לא, הוא יכול לבד? אני אומר לך לא. שאני ומלווין לא יכולים עליו. נו. אז מה עכשיו, בחורה יכולה לעזור לך, היא לבד? אני יודע. איפה? אתה צריך גבר בריון. גם זה של ג'אקו לא יכול עליו. לא, לא. תאמין לי, ההוא הבדאי הזה. של ג'אקו או של זה על הערך חמו היה חזק? של דחש. של דחש. דחש. אז מה אתה אומר, שלמה? ג'מאל פה רוצה ללכת. אתה תאסוף לך פה הוכחות. לאדון כאלה באלה. כל ההוכחות האלה זה מה שהביא לך את העזרה. מה זה, אתה מחפש, אתה... כל זה, ההוכחות האלה זה מה שהביא לך את העזרה ואת העובדים ואת הרופאים ואת הזה. אם שום לא רואה את זה, הוא לא יודע. מה אתה חושב? בטח. דברים שרואים מכאן לא רואים משם. כן. כשהוא רואה אותך, אז הוא יודע שחייבים לבצע. החודשית, איננה. החודשית של מה? החודשית שלך. אתה עזוב את החודשית שלי, אני מסתדר. אתה רוצה להעביר אותה על חשבוני. זה לא שייך לחודשית, אני לא מדבר על כסף. עזוב אותי. שמעת אותי מדבר על כסף? אם שוהם אני לא שולח לו שיראה, אז הוא לא יודע שזה דחוף. כשהוא רואה את זה בטלוויזיה, אז הוא יודע, צריך לעשות, זה כמו שהוא פה. תסביר לו. איך הבאנו רופאים ואחיות ושוהם הביא לך רופאה וכל זה? בגלל שהוא ראה בווידאו, אם לא, לא פה, איך הוא יודע? זה קפה או יין? קולה. תראה איך הוא זז, תראה איך הוא קופץ, אתה רואה איך הוא קופץ? נו, אז תאכל, נו, מה דאווין, מדדאווין, דדדאווין. זה לא דאווין. מלך הדאווין, זה ילד שלי. נו בסדר, נו, ילד שלך, וזה אח שלנו. אני עשיתי אותו. צריך לעזור, מה? אני עשיתי אותו. עשית אותו, כל הכבוד לך. אבל הוא רוצה להחזיר לך את זה בחזרה. אלק עובד עליו, תשמע מה הוא אומר. עובד עליו אני. עובד עליו, בסדר. עכשיו הוא מדבר איתנו, הוא קונה. מה קונה? מה אין לו מה לקנות, זה הבן שלך. הוא קונה עכשיו, הוא דואג לאבא שלו. הוא דואג לאבא שלו. אני יודע, הוא קונה. אז מה? הוא קונה בשביל מישהו.
בוא'נה, אני יודע, מתחיל לו את זה. דוואווין. תפסיק עם הדוואווין. מה, הכל בסדר, סידרתי, הכל נקי, מסודר, הכל... הוא כבר מוכן לרופאה, צריכה לבוא. עוד לא בא? עוד מעט תבוא, מה? תעשה טובה, תביא איתך את הקולה מהמקרר, ככה, הנה. זה ככה אתה רוצה שיראה אותך שוהם, לא מדבר, לא כלום. תתעורר. וכולם כן, מרביץ אגרופים וזה. יהיה טייסון. כן. יש לו אגרוף,